דמי הלידה הם אותם תשלומים שהיולדת קיבלה בעצם דרך המדינה. כאשר המדינה סיימה לשלם את דמי הלידה, פה נכנסת האחריות האישית של המבוטחת לדאוג לעצמה, להכנסה. דמי הלידה הם בעצם התשלומים שהמדינה מעבירה ליולדת לאחר הלידה או ברגע שהיא יוצאת לחופשת הלידה. דמי הלידה משתנים מיולדת ליולדת, זה תלוי כמה זמן היא עבדה לפני הלידה. אוקיי, יש נשים שמתחילות חצי שנה לפני, שנה לפני. האם יש עובר אחד או יותר מעובר אחד? זאת אומרת, אם ילוד אחד או יותר, ככל שיש יותר עוברים, יותר תינוקות, דמי הלידה שלנו גדלים ומשך התשלום הוא גדל יותר. ברגע שמסתיים התשלום של דמי הלידה, פה כבר מתחילה החיות האישית של העובדת עצמה לתשלום לקרן הפנסיה. מאוד חשוב להקפיד על רצף של תשלומים, כדי שלא יקרה לנו חס וחלילה מקרה שקרן הפנסיה שלנו הופכת להיות מסולקת, כלומר שאי אפשר להמשיך להפקיד לקרן הפנסיה. ומדוע זה כך? כי ברגע שקרן הפנסיה שלנו הופכת להיות מסולקת, אין לנו שם יותר כיסויים ביטוחיים. אין לנו יותר כיסויים ביטוחיים, חס וחלילה קרה מקרה ביטוח, קרן הפנסיה לא תשלם לנו את התשלומים שאנחנו נקבל מקרן פנסיה פעילה. באתר מדרג תמצאו סוכני ביטוח ועוד אלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.